עמית אני מסתכל על הבית הזה. זה בעצם היה מפעל התעשייה הראשון בארץ. סבי התפלל שם, אבי התפלל שם. תקופת המורגן הפולנית באמצע מדבר הסהרה. זאת בעצם הייתה הגלריה הראשונה במושגים ניו יורקים. נכנסנו לשם, המקום היה נראה נורא. הוא ספוג זיכרונות, הוא ספוג בעבר שלו. אלה התפרות האלה, האמנים שהיו פה ובנו סטודיו, מה מסתתר מאחורי הקירות האלה? מה הם מחזיקים הקירות האלה?